ערב טוב, אנחנו שמחים בשמחתכם. אתם מוזמנים לשיר איתנו את כל השירים במופע. קום ויתהלך בארץ, בית המילוב ומכה, ובוודאי תפגוש בדרך שוב את עץ ישראל. יחבקו אותך דרכיה של הארץ הטובה, היא תקרא אותך אליה כמו אל ארץ אהבה. זאת אכן אותה הארץ, זו אותה האדמה, ואותה פיסת הסלע הנצרבת בחמה. ומתחת לאספלט לבנייני הרעבה מסתתרת המולדת בישנית והענבה. שירו איתי, קום ויתהלך בארץ, בתרמיל ובמקל, וודאי תפגוש בדרך שוב את ארץ ישראל. יחבקו אותך דרכיה של הארץ הטובה, היא תקרא אותך אליה כמו אל ארץ אהבה. היא תקרא אותך אליה כמו אל ארץ אהבה. תודה רבה, ערב טוב. ואני רוצה להזמין אל המיקרופון את האיש שכתב את כל השירים במופע, ואת המופע כולו, יורם תהרלב. ערב טוב לכם. כאשר היו ימים קשים עוברים על עם ישראל, היה רבי ישראל בעל שם טוב הולך למקום אחד ביער, מדליק אש ונושא תפילה, והפורענות הייתה עוברת מן העולם. ממשיכו, רבי דוב בר ממזריץ' לא ידע את המקום ביער, אבל ידע להדליק את האש, ידע לומר את התפילה, וגם זה עזר. ממשיכו שלו, רבי לוי יצחק מברדיצ'ב, לא ידע את המקום ביער, לא ידע להדליק את האש, אבל זכר את התפילה. ואפילו זה הספיק. אני לא יודע את המקום ביער, לא יודע את התפילה, ולא יודע את התפילה, אבל אני מכיר את הסיפור הזה. ואולי גם זה יעזור. והסיפור שאני אספר לכם לאורך הערב הזה בין השירים הוא בעצם סיפורה של מדינת ישראל מנקודת מבטי האישית, הכל דברים שאני זוכר אישית. יש לי פשוט הרגשה שהדור הצעיר, לפחות אני רואה אצל הנכדים הגדולים שלי, הם לא הולכים לקרוא את ההיסטוריה של מדינת ישראל עד שמישהו לא יצמצם את זה לגודל של אס-אמס. ואני החלטתי לפתוח במלאכה וצמצמתי את כל ההיסטוריה של מדינת ישראל לקטע שקראתי לו 60 שניות על 71 שנים. 1947 דיונים באום, משה שרת מרביץ נאום, שותים קפה בהפסקה, רוסיה תומכת בחלוקה. 48 השעה הגיעה, בן גוריון מכריז, הקהל מריע, אוטובוס בוער, יריות בחוץ, ואנחנו מתחילים לרוץ. 49, הכל סגור, גמרנו את מלחמת השחרור, קולטים גלים של עלייה, פחון, ביטה ופטיליה, לא נשכח את אלטלנה, דוב יוסף מכריז על צנע, ברמת רחל פיצוץ, ואנחנו ממשיכים לרוץ. לא הספקנו עוד לנשום, הוי הסלע האדום, נפט זורם בחוליקת, בראבו למאה ואחת, הופ, ייבשנו את החולה, יש סוכר בעיר אפולה, שילומים מיליארד מרק, ביפו קם הלונה פארק. 55-56, פעולות תגמול, מבצע קדש, בלחיש תעשייה, סטלמח, עזר עשייה, טיל שביט, אף לרקיה, אייכמן בא מארגנטינה, וליבי ירון ירונה, יש סודות, בעיר דימונה. שנות ה-60, תתנו אמון, זה לא משבר, זה רק מיתון. בקונסוליות, יש כבר תור, האחרון מכבה את האור. ופתאום מלחמת ששת, כל הארץ מתאוששת, לכותל כבר עושים שיפוץ, ואנחנו ממשיכים לרוץ. יום כיפור חלף עבר, לא למדנו שום דבר. מהפך של הימין, מי את החיים יבין?
ופתאום בחיית השם, סדאת מבקר ביד ושם, יש אור בקצה המנהרה, גם הוא יחלוף ובמהרה, הוי ארצנו, הוי ארצנו, לבנון אחר כותלנו. 87 אינטיפאדה, אוטוסטרדה אלא נאדה, באוסלו דף חדש נפתח, ראש הממשלה נרצח, ערפאת שב לרמאללה, במקומו על החיזבאללה, החמאס כובש את עזה, שוב אתה ראשון יקזה. כך חולפים להם ימינו, בין אויבי לבין אויבינו, בין פלאפל לבין סושי, בין הג'יפ למיציבושי, הוי ארצי אל תקנאי בי, אולמרט או ברק או ביבי, החיים פה יא חביבי, הישרדות על אי קריבי. מלווה את עצמו, את עצמו לפסנתר, עופר כץ. תודה רבה. וההיסטוריה הראשונה שאני רוצה לעסוק בהיסטוריה של הפוליטיקה הישראלית מאז קום המדינה, ראש הממשלה הראשון של ישראל, שלאורו גדל הדור שלי, היה דוד בן גוריון, היה מנהיג מאוד נחרץ, קיבל החלטות אמיצות, אמר עליו אחד מחברי המפלגה שלו, זלמן ארן, הוא אמר, אני הולך אחרי בן גוריון בעיניים עצומות. אבל מדי פעם, אני פותח עין אחת, כי אני בטוח שבן גוריון הולך עם עיניים פתוחות. הפוליטיקה שאנחנו מכירים היום התחילה בט"ו בשבט תש"ט, כאשר התכנסה בירושלים הכנסת הראשונה, ובחרה את יושב ראש הכנסת הראשון, יוסף שפרינצק. אני הייתי אז ילד, אני זוכר שאמרנו לעצמנו, כמו שראינו לבריטים במלחמת השחרור, שאנחנו מסוגלים להגן על עצמנו בלי עזרתם, נראה להם שנקים פרלמנט, לא פחות טוב מהפרלמנט הבריטי. ובאמת, בכנסת הראשונה ישבו אנשים ברמה גבוהה. אני זוכר שאחד מחברי הכנסת ציטט בנאומו את ההיסטוריון הרומי ציצרו. היושב ראש העיר לו, אנחנו בעברית נוהגים לומר קיקרו. אז הוא אמר, אני למדתי ציצרו. אז הוא אמר לכותב את דברי הכנסת, תכתבי קיקרו. אז הוא אמר, אם הוא קיקרו, אתה שפרינקק. אני חושב זה קטע הומור האחרון שנשמע בכנסת. מאז הולך הפער בין הפרלמנט הבריטי לכנסת שלנו וגדל כל הזמן. אם תראו היום בטלוויזיה שידור מהכנסת ושידור מהפרלמנט הבריטי, תבינו על מה אני מדבר. שידור מהכנסת דבר עצוב ומדכא. שידור מהפרלמנט הבריטי, שידור של שעה אחת, לפחות שלוש פעמים הפרלמנט פורץ בצחוק. ישנו סיפור על ראש ממשלת בריטניה, וינסטון צ'רצ'יל, שנאם בפרלמנט והרגיז מאוד את ספסלי האופוזיציה. ואחת מחברות הפרלמנט צעקה לו, אדוני ראש הממשלה, אתה שיקור. אז הוא אמר, גבירתי חברת הפרלמנט, את מכוערת. ואני מחר לא יהיה שיקור. אז היא צעקה לו, אם אני הייתי אשתך, הייתי שם לך רעל בתוך התאי. ומר, אם את היית אשתי, הייתי שותה את זה. למה לעומת זה הכנסת שלנו נראית כל כך עצובה? כי חברי הכנסת נושאים על גבם 3,500 שנה של מחלוקות שמלוות את עם ישראל מהיום הראשון לקיומו ועד עצם היום הזה. ממש לאחרונה הגיע לסיפור על רב חדש שהגיע לזה קהילה, והוא שם לב לדבר מוזר. בבית הכנסת, כשאומרים שמע ישראל, חצי מהמתפללים קמים וחצי ממשיכים לשבת. ואלה שקמים קוראים לאלה שיושבים, תקומו, תקומו, זה שמע ישראל.
והם אומרים, תשבו, שמה ישראל יושבים. צועקים זה על זה, ממש לא מצא חן בעיניו. הוא אמר, אצלי בקהילה לא יהיה דבר כזה. אנחנו נקבע מנהג אחיד, ולפי מנהג כולנו. והתחילו לקיים את התייעצויות בקהילה, משלחת של בית הכנסת, הלכה לפגוש את האיש הכי זקן בקהילה היהודי בן 95, ואחד מהם אומר לו, סבא, נכון, כשאתה היית ילד, המנהג היה שבשמה ישראל קמים. הזקן מתאמץ להיזכר ואומר, לא, לא, זה לא היה המנהג. אז אחר אומר, נכון, המנהג היה שנשארים לשבת. אז הוא אומר, לא, זה לא היה המנהג. אז הרב נכנס ללחץ, הוא אומר, סבא, אתה חייב להיזכר. כי אחרת הם עומדים וצועקים זה על זה בית כנסת. הוא אומר, זה היה המנהג. המחלוקת הראשונה בתולדות עמנו, היא המחלוקת בין קורח ועדתו לבין משה רבינו. המחלוקת נפטרה בלי מאבק מדי קשה, האדמה פצתה את פיה ובלעה את מתנגדיו של משה. ומאז כל היהודים מתפללים ומקווים שהאדמה תפצה את פיה ותבלע את היריבים. אך הנס שוב לא חזר, ועד היום הזה היהודים הם בעצמם למדו לבלוע זה את זה. אלה הם תולדות העם. רחבה מול ירבעם, ישראל מול יהודה, חשמונאים מול מתייבנים, הצדוקים מול הפרושים, קראים מול רבנים, חסידים מול מתנגדים, אשכנזים מול מזרחים, דתיים מול חילונים, ימנים מול שמאלנים, וחירות אל מול מפאי, ובית הלל מול בית שמאי, ועם ישראל חי. מה שהיה, תשכח מזה, מה שיהיה לא משנה, מה שאבקש בעולם כזה, תן לי את היום הזה, תן לי שמש על הבוקר ויונה מעל הגג, תן לי תחילת ברקיע, תן לי יום אחד שחג שירותי. מה שהיה תשכח מזה, מה שיהיה, מה שאבקש בעולם כזה, תן לי אהבה חולפת, תן לי אהבת עולם, תן לי יד שמלטפת רק אותי מבין כולם. אתם לבד. מה שישכח, מה שיהיה, מה שאבקש, תן לי את היום הזה, תן לי את היסטוריה של צה"ל מאז קום המדינה. לפני חמש וחצי שנים אנחנו עברנו מלחמה גדולה בעזה, וחבר שלי אמר לי, אתה יודע מה, בארץ מי שעבר ארבע מלחמות מקבל מלחמה אחת חינם. רק נגמרה המלחמה, התחילו ויכוחים על התוצאות שלה. בעבר הייתה נגמרת מלחמה, היו פורצים שירים חדשים של הלהקות הצבאיות. ואני שמתי לב לדבר מאוד מעניין, מעולם אף להקה צבאית לא שרה שיר הלל לצה"ל. כל להקה הייתה שרה שירי הלל לפיקוד שלה והיא הייתה שייכת. אני אומר לכם את זה כי אני כתב את השירים האלה. אחרי מלחמת ששת הימים כתבתי לצנחנים את השיר שיפתח עליי שיפתח, לחיל הים את אנשי הצפרדע, אנשי הדממה, לשריון את השיר הוא פשוט שריונר, לחיל אוויר את השיר יהיה לי חבר, יהיה לי אח, לפיקוד מרכז את גבעת התחמושת, ועוד 130 שירים. ואם היו שואלים אותי היום, מה התרומה האמיתית של הלהקות הצבאיות לצה"ל? התרומה לא היו השירים. השירים זה מה שאנחנו זוכרים היום, רוב התוכנית של הלהקה הצבאית היו מערכונים, שהעבירו מסר מאוד חזק של הומור, של צבא שמוכן לצחוק על עצמו. וצבא שיודע לצחוק על עצמו הוא צבא שמשדר ביטחון עצמי. יקצר המצב מלשחזר את ההומור של הלהקות הצבאיות. אני אספר לכם מערכון קצר שאני זוכר. רואים על הבמה חייל,
מסתובב בבסיס, אומר לכולם, הצבא זה ברדק. מה זה ברדק? תופס אותו הרס"ר, מגיש נגדו תלונה, מלא אותו למשפט. השופט שואל אותו, אתה מודה באשמה? הוא אומר, אני מודה בעובדות ולא מודה באשמה. אז הוא אומר, מה יש לך להגיד להגנתך? הוא אומר, אני באמת אמרתי שהצבא זה ברדק. בשום פנים לא התכוונתי לצה"ל. התכוונתי לצבא העיראקי. אמרנו, אם ככה אתה זכאי? החייל יוצא, והרס"ר שואל אותו, כמה קיבלת? הוא אומר, יצאתי זכאי. הוא אומר, אתה רוצה להגיד שיוציא אותך זכאי? הוא אומר, החייל, אמרתי לך, הצבא זה ברדק. עוד מערכון שאני זוכר, בחור עובר בדיקות בלשכת גיוס, אחרי הבדיקות הרופא מדבר איתו, אומר לו, אתה שלך קף קוף אחד, לאיזה יחידה היית רוצה ללכת? הוא אומר, אני לצנחנים, ללכת לקרב, להיפצע, להתפנות לבית חולים, להשתקם בבית הבראה, לחזור ליחידה, לצאת לקרב, להיפצע, בית חולים, בית הבראה, לקרב. הוא אומר לו, רפא, אתה נשמע לי לא נורמלי. הוא אומר, את זה תיתן לי בכתב. עכשיו הלהקות הבהירו את ההומור שלהם לכל רחבי צהל, ואחרי מלחמת ששת הימים, כאשר צהל ישב על שטחים עצומים, לא היה מספיק להקות כדי להגיע לכל המקומות, הקימו דבר שקראו לו צוותי הוואי. גם זה לא הספיק, ואז האומנים האזרחיים לבשו מדים והתגייסו ללהקות הצבאיות, וסיפר לי דודו דוטן, זכרונו לברכה, שהוא היה פעם במטוס שהוריד אומנים להופעות בסיני, והמטוס קרטע בדרך, נכנס לכיסאי אוויר, כולם היו בטוחים זה היום האחרון של חייהם. היחידה, הוא אומר, ששמרה על קור רוח, הייתה שושנה דמארי. היא אמרה, אם המטוס ייפול, מחר יהיה כתוב בעיתון, נהרגה שושנה דמארי ואחרים. אני קורא לצה"ל, תחזירו את הלהקות הצבאיות לימי גדולתן. ואני רוצה להזמין אתכם למחרוזת שירי אהבה של הלהקות הצבאיות. את כל המילים כתב יואב דרלב, ואתם שרים איתי. הים יפה הבוקר, הים הוא שקט, אז בואי נהי הדולה, לילה חסקת. פה אין מפרס מתוח, ואין גם מרקן, אבל מאוד בטוח, אצלי בחסקה. חסקה, חסקה, בלי סיפור ומרקן, שנחיה ושנזכה, רק רשות בחסקה, אתם שנחיה ושנזכה רק לשוב בחסקה. ראית אותו במטוס הממר, תחתיו נפרסים פרדסים וכפרים, וחש את מסע המצנח על גבו, אוחז ברצועות וחושב בליבו, הנה עוד דקה והרוח תחבוט על פניי. הנה עוד דקה ייפתח המצנח עליי, שייפתח את העולם כולו אשכח, אני לבד, המצנח שייפתח, שייפתח, שייפתח עליי. לא בגלל עיני התכלת התאהבתי דווקא בו, גם אינני מתפעלת מגובו ומרוחבו, לא בגלל צחוקו הפרא הכובש כל לב נשי, הסיבה ודאי אחרת, גם אם זה נשמע טיפשי, הוא פשוט שיונה קצת נחמד, קצת נבזה, זה הכל, זהו זה, הוא פשוט שירה. קצת נחמד, קצת נבזה, זה הכל, זהו זה. הילדים שלי קוראים לשירים האלה שירי שנות הקשישים. אני בטוח שאם היום הייתי צריך לכתוב את השירים האלה,
הייתי כותב, הוא פשוט מיליונר. זה מה שהבנות מחפשות. אף אחד בכלל לא מעניין אותה שירי אהבה של הלהקות הצבאיות, כשבאמת יש להם שירי אהבה נפלאים, כמו אתה תותח וכאלה. ואני לאחרונה החלטתי שאני חייב לשפץ את השירים הישנים שלי, כדי להתאים אותם למדינת ישראל של היום, והשיר הראשון ששיפצתי, אני רוצה עכשיו להציג אותו בפניכם. אנחנו מציינים השנה 71 שנים למדינת ישראל, כאשר הספירה מתחילה מהי באייר תשנ"ח, כאשר בן גוריון הכריז על הקמת המדינה. אבל בני הדור שלי יודעים, זוכרים, שמלחמת השחרור התחילה 7 חודשים לפניכם. אז היא איננה כלולה בהיסטוריה של המדינה, והפלמ"ח וההגנה והאצ"ל. אני אגיד לכם משהו, אני מתחיל את ההיסטוריה האמיתית של מדינת ישראל משנת 1878, כאשר קבוצה של יהודים חרדים עזבה את ירושלים והקימה את המושבה הראשונה בארץ ישראל, את פתח תקווה. זה היה בבוקר לך, בשנת תרלך, את בציר הענבים, יצאו מיפו על סוסים, 5 הרוכבים, שטמפר בא וגוטמן בא וזרח ברנט, ויואל מוישה סלומון עם חרב באבנט. אני מניח שרובכם מכירים את השיר, אני לא אקריא לכם את השיר הזה. השיר הזה מתאר את הקנייה של אדמות פתח תקווה. כשכתבתי אותו הייתי בטוח שהוא קונצנזוס. הוא מתאר אירוע אמיתי, שמות נכונים של אנשים, שנה נכונה, עד שהשיר הזה הוכנס לאיזה ספר לימוד. זה עורר את זעמו של היסטוריון, שמומחה להיסטוריה של פתח תקווה, שפרסם מאמר שבשום פנים אסור ללמד הילדים את השיר הזה, כי האנשים שנזכרים בשיר הם לא היחידים שהיו באותה קבוצה. היו שם עוד 2 אנשים, והשיר הזה פשוט מחק אותם מההיסטוריה. התקפה שנייה באה מהכיוון הפמיניסטי. יום אחד הגעתי לפתח תקווה, אני רואה ללחות המודעות פלקטים שהעירייה תלתה לקראת יום האישה, על כל פלקט רואים תמונה של אישה סקינה, ולמטה כתוב, בבוקר לך בשנת תרלך, גם אשתו של שטמפר לא נשארה במטבח. זה היה הקש ששבר את גב הגמל. אמרתי לעצמי, כנראה השיר הזה לא מתאים למדינת ישראל של ימינו, והחלטתי לכתוב אותו מחדש. וניסיתי לדמיין מה היה קורה אם הקבוצה הזאת הייתה מנסה היום להגיע מיפו לפתח תקווה על סוסים. בבוקר לך בשנת תשס"ח, ממש בלב הולם, יצאו מיפו על סוסים 5 ההם. שטמפר, גוטמן וברנט, זקנים וחביבים, ויואל מוישה סלומון, בן 170. רצו לחזור הם לירקון, כמו בשנת תרלך, שוב להתחיל את המדינה טיפה יותר מוצלח. איתם רחב מזרקי, הדוקטור המדופלם, לבדוק להם בשעות העומס את הלחץ דם. ברמת גן הם נעצרו בפקק ללא תכלית. 2 נהגים הלכו מכות בצומת של עילית. בביאליק תאונה קשה, בבן גוריון מחסום, בצומת בני ברק הרמזור תקוע באדום. אמר להם מזרקי, מה אתם עושים? נחזור ליפו רבותיי, חבל על הסוסים. אמר אז יואל סלומון ומבטו הזה, אני נשאר הלילה פה מול הרמזור הזה. החמישה טיפסו בצל על מדרכה קטנה, חשבו שפס כחול לבן זה דגל המדינה. שוטר עשה להם רפורט, ותוך שהוא כותב, העיף מבט אחד קצר לצג של המחשב, ואז הביט בחבורה, ובלי היסוס קרא, כמעט 100 שנה שלא שילמתם את האגרה. כשהם התחילו להסביר, אז הוא אמר תודה, אתם גם תשלמו ריבית, קנסות והצמדה. והם תקועים שם עד היום, איתם אנחנו גם, כי בלי חולמי החלומות עוד שום דבר לא קם. ארצנו הקטנטונת, ארצנו היפה, מולדת ביקוטונת, מולדת יחפה. קבלי לי את שירייך, קלה יפהפייה, פתחי לי שרייך, אבו במודיה, בצל עצי החורש, בצל הרחק מאור חמה, יחדיו נקה פה שורש, אל לב האדמה,
אל מעיינות הזו, אל בארות התום, מולדת ללא תואר וצועני יתום. עוד לא תמו כל פלאייך, עוד לא תמו כל פלאייך, עוד הזמר לא שעת, עוד ליבי מכה עיניים ולוחש לו בלט, את לי את רק אחת, את לי את אהובת, את לי את המעט, המעט שנותר, את לי את המעט, המעט שנותר. בשיר הזה אני כתבתי שורה, פתחי לי שעריך אבוא בם עודיה. זה בעצם לקוח מספר תהילים, שם כתוב פתחו לי שערי צדק, אבוא בם עודיה. וזה דבר שמאוד מקובל אצל בני הדור שלי, שאני קורא להם דור התנך. לוקחים פסוק, משנים אותו קצת ונותנים לו משמעות חדשה. אולי בכמה מילים אני אספר לכם על מערכת החינוך שבתוכה אני גדלתי, בקיבוץ יגור. קודם כל אני אגיד לכם דבר כללי, לדעתי רוב המורים שלימדו אותנו, לא היו אנשים שגמרו סמינר למורים. אלה היו אנשים שעבדו באחד הענפים במשק, והרבה זמן התחננו אליהם שהם יסכימו לבוא ולהיות מורים. בסוף הם הסכימו. ככה זה גם נראה. אחד מהם, משה במעבדה, מלמד אותנו על זרם ישר וזרם חילופין, וידיו רועדות. כולנו צופים בו במתח גבוה, בתקווה שיחטוף זרם ישר. ויקפוץ כמו בשיעור שעבר. כאן אני חייב עדו אישי, כשאני סיימתי את בית הספר ביגור, בית הספר התיכון ביגור, לא הגישו אותנו לבחינות בגרות, אמרו שהקיבוץ נקים מעל זה. ואני עשיתי בחינות בגרות אקסטרניות, אחרי שגמרתי את הצבא, ובאנגלית אני קיבלתי 5. 5 מתוך 100. שאלתי עצמי איך זה קרה, בן אדם שקיבל בהבעה עברית 6, איך הוא קיבל באנגלית רק 5? ואז הזכרתי שבעצם לא הייתה לי מורה לאנגלית. ומי היה מלמד לנו אנגלית? מפעם לפעם הייתה מגיעה איזה מתנדבת מאמריקה שרוצה לעבוד 3 חודשים בישראל. היו שומעים שהיא מדברת עם החברות של האנגלית, היו אומרים תהיה מורה לאנגלית. היא הייתה חוזרת לאמריקה, הייתה מגיעה מישהי מאנגליה, והיא הייתה מורה לאנגלית. פעם אפילו הגיעה מישהי מצרפת, והיא הייתה מורה לאנגלית. אני חושב שאנחנו החלפנו אולי 5 או 6 מורות מתנדבות כאלה בתקופת התיכון. אני בטוח שאם הייתה לי מורה אמיתית באותן שנים, היום הייתי כותב שירים לביונסה. איך שלא יהיה, אני עשיתי ניסיון אחד ויחיד בחיים שלי, לכתוב שיר באנגלית, ואת השיר הזה אני הקדשתי לאחת מהמורות המתנדבות האלה. השיר נקרא Once Upon a Teacher. She's so calm and nice, but I cannot reach her. My beautiful, beautiful English teacher. I'm just 17, and she may be 30. Her eyes are so clean, and my mind is so dirty. She teach me the past. בעצם צריך להיות, she teaches me. או she teaches me. עד עכשיו אני לא יודע איך אומרים את זה. אני רוצה להגיד לכם שהקראתי זה בעצם בית ספר תיכון, אז ילד אחד אמר לי שצריכים להגיד שיטת שמי. אבל אני אקרא לכם את זה כמו שאני כתבתי. She teach me the past, but for me she's a present. And I dream what a perfect future we could have. Has. Had. Had had. Had been having. אז גם פה יש כמה שקיבלו 5. Maybe one day she'll get my message and let me see her unseen passage. מי שלא הבין, תרגם זה ליידיש בסוף הלילה. אבל כמו שאמרתי לכם, מקצוע חשוב מאוד בתוכנית הלימודים שלנו היה התנ"ך. אני באמת קורא לדור שלנו דור התנ"ך. השמות שלנו נלקחו מהתנ"ך. הטיול השנתי היה לאתרי קרבות מהתנ"ך.
וחלק בלתי נפרד מלימוד התנ״ך היה לימוד בעל פה. סננו את המורים שלנו, שהכריחו אותנו ללמוד בעל פה, היום אני מודה להם. היום אני שומע שחלק מחכמי הפדגוגיה התחילו להגיד, זה לא חשוב שהילד ילמד בעל פה, ויחזור כמו טוקי על דברים שאמרו אחרים, חשוב יותר שילמד להבין. כתוצאה מזה, אנחנו רואים שהילדים שלנו גם לא יודעים בעל פה, וגם יש להם בעיות בהבנת הנקרא. ולכן הייתי מציע לכל אחד שרואה שלא מלמדים את בנו, או נכדו, בעל פה, דברים שלמד הוא, יעשה לביתו וילמד אותו בעצמו. למה אני אומר את זה? כי אני חושב שהלימוד בעל פה לא רק מעשיר את השפה, הוא יוצר שפה יותר מדויקת. ומי שלמד בעל פה פסוק, כמו הנה ימים באים נאום אדוני, וניגש חורש בקוצר, ודורך ענבים במשה חזרה, לא יכול להגיד מה שאמר הבן שלי, יום אחד שיצאנו לטייל באיזה פרדס על יד הרצליה, הוא אמר לי, אבא תוריד לי את התפוז הזה מהעץ. באותו רגע תפס את עצמי, תפסתי אותו, אמרתי לו, דניאל, תפוז לא מורידים, תפוז קוטפים. והוספתי ואמרתי, אתה יודע מה? ענבים בוצרים, וחיטה קוצרים, וזיתים מוסקים, ותמרים, אולי משהו כאן יודע. גודדים. גודדים, כל הכבוד. בתל אביב אמרו לי קונים. כשאני הייתי ילד, אנחנו השתמשנו בכל הפעלים האלה. היינו עושים את העבודות האלה בקיבוץ. אני זוכר למשל בענייני הלבשה. היו אומרים תרכוס את הבגד. היו אומרים לפחות תלבש ותפשוט, תנעל ותחלוץ. היום נשארו בעברית שלושה פעלים בלבד. תוריד, תשים ותביא. ואני ישבתי פעם חברים בסלון שלהם בליל שבת. האמא רצתה לסלק את הילד הקטן מלפני העיניים. אמרה לו, יאללה, תוריד את הבגדים, תשים פיג'אמה ותביא נשיקה לאבא. ורק כדי לתת לכם מושג, איך נשמעה העברית שאני גדלתי עליה, אני אצטט לכם ארבע שורות מתוך שיר שכתב אבא שלי כשאני נולדתי. כשנודע לו שנולד לו בן ראשון בארץ ישראל, הוא ישב וכתב שיר שהתחיל במילים האלה. אל הנער הזה התפללתי האל, ובטרם נזרע עוד ברחם, הקדשתיו לעמל בשדמות ישראל, לעמוס עול עמו עלי שכם. זה אני. ואני יכול להבטיח לכם, שכשאבא שלי פתח את השיר במילים אל הנער הזה התפללתי מתוך ספר שמואל, הוא לא הלך לתנ"ך לחפש פסוק מתאים. הוא ידע את זה בעל פה. ידע בעל פה הרבה פסוקים, פתגמים, פרקים שלמים, וגם אותנו, את הדור השני, תרחו ללמד כל שבוע בעל פה פסוק או פתגם או ניב או מטבע לשון, כדי שנשבץ אותו בדיבורינו ובחיבורינו. ואנחנו עשינו את זה. ואני לא אשכח שפעם חזרנו מאיזה טיול, והיה צריך לכתוב את זה חיבור, ולהשתמש במה שלמדנו באותו שבוע. ילד אחד כתב משפט כזה, חזרתי, פתחתי את המקרר, והמקרר היה ריק עד אפס מקום. עוד חיבור, לא חיבור, היה מבחן. היה מבחן בביולוגיה, שהיה צריך לתאר את מערכת העיכול, את הדרך שהמזון עובר, והוא תאר את זה כך, המזון נכנס לפה, עובר דרך בית הבליעה לוושת, יורד לקיבה, יוצא לקיסריון, נכנס למעיים הדקים, יוצא למעיים הגסים, יוצא דרך פי הטבעת, וחוזר חלילה. אני רואה שאני לא צריך להוסיף דוגמאות, את הפרינציפ תפסתם. אני אשלים את זה בהערה. הדור שגדל על התנ"ך, אתה רואה את זה ביצירה שלו. נעמי שמר כתבה על כד הקמח, שלום חנוך כתב על הגר, יונתן גפן כתב על אוריה, דני סנדרסון כתב על גוליית, חיים חפר כתב על יחזקאל, אני בעצמי כתבתי כמה שירים על נושאים תנכיים, מלאך מסולם יעקב, יעלה ויבוא, ואת השיר שעכשיו ישיר לנו עופר, נוח. נוח, לא שכחנו את בקשר ובשר, נוח, לטבע אספת את חיות היער, שתיים. והממותה, הגמל והשיפוטה, וגם ההיפופוטה, איך פתחת את הצוהר, ומתוך התכלת הלבנה, באה היונה. נוח, היונה כבר שבה אימא לשם זית, נוח, תן לנו לצאת ולחזור לבית, כי כבר נמאסנו זה על זה, האריה
היפופוטם, פתח לרגע את הצורה ונעוף לחלת הלבנה. קח עם היונה. היסטוריה של השירים של הזמר העברי מאז קום המדינה. השירים שנכתבו בשנים הראשונות לקום המדינה נכתבו בעברית מאוד גבוהה, עם הרבה ציטוטים מהתנ"ך. אחד מגדולי היוצרים היה עמנואל זמיר, אני מניח שהוותיקים זוכרים את השם הזה, היה ראשון שכתב גם מילים וגם מנגינה, והמילים שלו היו מאוד תנ"כיות, מקוריות ומפתיעות. אחד הלהיטים הגדולים שלו היה מתלולת החולה זר הרים מותריים שחר. יש שזוכרים את זה, זה מזהה את הגיל שלכם. המילים. מי תלולה תחול לה. זאת אומרת, מי זאת מכוסת טל רוקדת לה. כבר אז וכולם מבינו את המילים האלה. וקראתי בזיכרונות של אדם שהמדריך במושבי עולים, הוא כותב שהילדים היו שרים מי תלה חתולה. הלהיט הגדול ביותר, הלהיט הגדול ביותר של עמנואל זמיר היה ערב שח על פי הבר. זה נקרא שמכירים. אור חמה נוטף עובר, דמי הרים סודות ליחד. איזה מילים. היום אנשים שומעים ערב שחל, חושבים שהגיע אמבולנס. ובאותו דור, ואולי קצת באותה רוח, אני כתבתי את השיר הראשון שלי, לפני 56 שנים. אני אקרא לכם את השורות הראשונות, פשוט תשמעו איך נשמע שיר אהבה לפני 56 שנים. את ואני והרוח, יצאנו לקר הפתוח, לנשום את נשמת הדגן, לרקוד עם ריצוד מי הפלג, לפעות עם הצון על השלף, יצאנו לברוח מכאן. יום אחד, הקלט את השיר הזה על המחשב. מתחת המילה לפעות, הוא עשה קו אדום. הוא לא מכיר את המילה הזאת. ואני בטוח שרבים מהישראלים של היום לא מכירים מילים אחרות שיופיעות בשיר, כמו דגן, שלף. אבל כשאני כתבתי את השיר הזה, כל שירי האהבה הגדולים של ישראל התרחשו בתוך נוף חקלאי, במשעולים בין דגניה לכנרת, בין איילת ומטולה, בדרך לתבור. אתם יודעים מה, כשאני כתב את השיר הזה, אפילו השמות של הלהקות נלקחו מהטבע. קראו ללהקה חמציצים, דודאים, בצל ירוק, תרנגולים, אופרים, כוורת. היום השמות לקוחים מהמשרד. טיפקס. וכשהם יוצאים מהמשרד, נכנסים למשינה, עושים עם מוניקה סקס, ואחר כך מתפלאים מאיפה הילד. כנראה מהדג נחש. היום יש אנשים שיש להם ביקורת קשה על השירים החדשים. אני אגיד לכם, אם תבדקו את זה לעומק, השירים הטובים שנכתבים היום, הם לא פחות טובים מהשירים הטובים מלפני 50 שנה, והשירים הגרועים שנכתבים היום, הם לא יותר גרועים מהשירים הגרועים מלפני 50 שנה. הדבר היחיד שבאמת השתנה, נעלם מהזמר העברי כמעט לחלוטין החרוז, הקלאסי, לא שומעים אותו יותר, והחרוז שאני מצטער עליו יותר מהכל, זה חרוז שאני קורא לו חרוז ציוני. כשהתחילו בארץ להשתמש בעברית כשפה מדוברת, התחילו המשוררים לכתוב חרוזים שמיועדים לאוזן, ולא לעין. אתן לכם דוגמה מהשיר ירושלים של זהב. חזרנו אל בורות המים, לשוק ולכיכר, שופר קורא בהר הבית בעיר העתיקה. כשאנחנו שרים את זה, האוזניים שלנו שומעות חרוזים. אבל אם נסתכל על הנייר, חזרנו אל בורות המים, מתחרז עם הר הבית. מים ובית, כיכר ועתיקה. עוד שיר של נעמי שמר. אם תלווי אותי, אם תלווי, אני אראה לך את תל אביב. איזה בן אדם לפני 100 שנה היה מעלה בדעתו שיום אחד אפשר יהיה לחרוז את המילה תל אביב עם המילה תל אביב, אבל היום זה ייתכן, זה אפשרי, כל עוד אנחנו כאן שרי. עכשיו החריזה הזאת הביאה לזמר העברי המון צבע והמון הומור. אחת השורות המבריקות כתב שלום חנוך באחד השירים שלו, הוא כתב, מה את קורצת לו? מה את מוצאת אצלו? אם מסתכל על הנייר, זה לא חרוז. אבל האוזן שומעת חרוז מאוד ממזרי.
ומי שכותב לנו בסגנון של היום חרוזים כמו התנשאי לי אהובה, התאי לי לאישה, דן אותנו לחיים עלובים, אפורים ומשעממים. לפעמים אני אומרת אל אנשים, אז אומרים לי, תראה, החרוז זה לא הדבר הכי חשוב שיש בשיר, אתה מרגיש שהשיר הזה יוצא מהבטן. אני אגיד לכם משהו, אני למדתי ששירים יוצאים מהלב, גרפסים יוצאים מהבטן. ואני רוצה להשלים את ההערות האלה במחווה לחרוז העברי הקלאסי, שעדיין לא נס לכו ולא פג טעמו. כתבתי זה בצורת סיפור ילדים, הכי קצר שכתבתי בחיים. כל הסיפור מתחרז על סיומת אחת. הסיפור נקרא, יש חריץ מסוכן בהור ההר. יש חריץ מסוכן בהור ההר. ויש קפיץ בחריץ המסוכן בהור ההר. ויש שפיץ על הקפיץ בחריץ המסוכן בהור ההר. יש עציץ על השפיץ של הקפיץ בחריץ המסוכן בהור ההר. יש חמציץ בעציץ על השפיץ של הקפיץ בחריץ המסוכן בהור ההר. ויש ציץ לחמציץ בעציץ על הקפיץ של הקפיץ בחריץ המסוכן בהור ההר. ויש מיץ בתוך ציץ החמציץ בעציץ על השפיץ של הקפיץ בחריץ המסוכן בהור ההר. וילד אמיץ שהציץ לחריץ הרביץ והשפריץ את המיץ מציץ החמציץ בעציץ על השפיץ של הקפיץ בחריץ המסוכן בהור ההר. והסיפור נגמר. חברים יצאו לדרך, אחד קיבל מכה בפרך, אחד קיבל מכה בדרך, לא בדיוק אבל בערך. אמר חברו, בוא נורא חבר, ישנם צרות גדולות יותר. אמר חברו, בוא נורא חבר, ישנם צרות גדולות יותר. אז על מה יפת עיניים? זרקה לו פרח משמיים, זרקה לו פרח משמיים, יחד עם צנצנת מים. אתם, אמר אמר חברו, לא נורא חבר, יש נצרות גדולות יותר. מה סופו של זה הזמר? אם תרצו לשים לו גמר, אם תרצו לשים לו גמר, ותדחפו לאוזן צמר. לא נורא, לא נורא חבר, יש נצרות גדולות יותר. לא נורא, לא נורא חבר, יש נצרות גדולות יותר. לכם יש דבר שמאוד מפתיע אותי, אתם שרים בלי שקופיות. ראית אנשים שרים בין במבום, לא היה כתוב כלום מקדימה. ואני החלטתי בנושא הזה לעשות לכם בוחן פתע. אתה יודע למה? אתה תוהר לב, אז יש לנו את התואר. יש לכם... תהר לב. אוקיי, תהר לב, תהר לב. אני רוצה לעשות לכם בוחן פתע, לראות אם אתם באמת יודעים גם את התוכן של השירים העבריים. אני ארמוז על שורות מתוך שירים, ואתם תגידו מה השורה אומרת. מי הוא הצדיק שקיבל בלתי מספיק? כן, כן, זה שמה. איך? דני זיידל, כל הכבוד, מי אמר את זה? תודה רבה. איזה קולנוע כבר אינו קיים? רקס. יפה. מי מוביל את הפרות מן המראה? ינקל. ינקל. שוב. היא כבר פעם שנייה. וואלה, איזה מזריזה. היא רואה את התשובות. מי מושך את הפטמות בלימונים? מכופף הבננות. יפה. את מי לקחו לסרט כל יומיים? את המגפיים של ברוך. על הדלת שם כתוב מה? דוקטור שין עצמון. יפה. הגובה 160 סנטימטר, מה המשקל? 98? 58. נכון. זה דינה ברזילאי, לא נטע ברזילאי.
מי הביא הביתה? אהבה, ניגון ופרח. יוסי. הוא שוכב על הספה בבית הוריו, למה? יש לו חום גבוה, לא בגלל שהוא בן 30. מה הם לקחו איתם אל הסלע האדום? מצפן, מפה וממיה. איך? מצפן, מפה וממיה. זה נכון כנראה, אבל זה לא כתוב בשיר. מה הם לקחו איתם אל הסלע האדום? אוקיי, אתה היית כמעט נכון, אבל לא משלם. חלום ישן, מפה וממיה. מי הנחיל לצבא כי את הזן יש לשבח? חקלאי פיקח. מי הם רעב של הקטר? רעב של הקטר. הציפור? לא. רעב החלודים. לא. לא. אוקיי, 550 ו-903. מה תמנו בחזה הבחורות ההן? הרבה לא, זה אני רואה כולם, כן. כשפגשתי אותה במקולת, היא נתנה לי להחזיק לה את מה? סולת. את הסולת, לא. את התרנגולת, לא. לא. את הקרמבו. מחיאות כפיים, לא כל אחד יודע את זה. עכשיו אני רוצה להגיד לכם, לא רק השורות בשירים מספרות לנו את סיפורה של ארץ ישראל, אפילו השמות של הזמרים. כשאתה שומע שם של זמר ישראלי, הרבה פעמים הוא קשור לנוף או להיסטוריה של ישראל. אני ארמוז לכם, אתם תגידו מי הזמר, בסדר? מי הוא הזמר ששמו הרגשתו מולדתי? שלמה ארצי. יפה. מה שלמה? שלמה ארצי. איזה זמר נמלט מהצבא במבצע קדש? אריק סיני. איזה זמר מודה, נהרגתי על ההכנסות שלי? מתי כספי. איזה זמר יושיע את ההרים שמדרום לגולן? יגאל בשן. יפה. איזה זמר טורף את אשת הנשיא? שמעתי את התשובה ו... זאב נחמה. מי הוא הזמר שמפנה זרקור אל בירת השומרון? מאיר אריאל. מי מעיד כי יש לנו גם מצב יציב וגם ישוע נוצרי? גם מצב יציב וגם ישוע נוצרי. סטטיק ובן אל. ביחד אתם נהדרים, תודה רבה. אינך יכולה לעזור אותי, אינך יכולה כי עכשיו שלכת, יש גשם בחוץ ואת נשארת איתי. אפילו אם תגידי זה לא כדאי, אפילו אם תגידי לא אין לי פנאי, אפילו אם תגידי לך לך מעליי. אם רק תבקשי להרגיש בבית, לשבור צמתך חרש על הטף, ואם תבקשי פה לבכות עליי, אשב לידך וגם אתן לך כתף. בואו נשמע אתכם. שבחוץ ואת
סיפור על יהודי שהגיע לעיירה ביום שישי אחרי הצהריים, כאשר כל האנשים כבר היו בדרך לבית הכנסת, גם הוא רצה להצטרף אליהם, ללכת לבית הכנסת, אבל הוא לא ידע איפה הוא יקשור את החמור שעליו הוא הגיע. אבל שאלת אנשים, תגידו, איפה אני יכול לקשור את החמור הזה? אמרו, תביא אותו אל הרב, הוא קושר כל דבר לפרשת השבוע. וזה מה שאני עשיתי בספר הזה, שמחת תורה, שבו אני לקחתי את כל פרשת השבוע וקשרתי את חיינו אל כל אחת מהפרשות השבוע. אני אקרא לכם פתיחה של שתיים או שלוש פרשות, כדי שאתם תלכו לסטימצקי, לא חשוב. פרשה ראשונה נפתחת במילים, בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, והארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום, ורוח אלוהים מרחפת על פני המים, ויאמר אלוהים יהי אור ויהי אור. העולם, אמרו חז"ל, נברא במאמרות. אלוהים אמר יהי אור והיה אור. אמר תדשי הארץ דשא והיה דשא. והיהודים שנצטוו על ידי חכמיהם ללמוד מהקדוש ברוך הוא ולעשות כמוהו, ואמרו מה הוא גומל חסדים, אף אתה כן, מה הוא מלביש ערומים, אף אתה כן, שאלו מה נלמד מדרכיו של הקדוש ברוך הוא בבריאת העולם. ואמרו מה הוא בורא עולם במילים, אף אתה כן. כל מקום שאתה יכול לדבר במקום לעבוד, לך על זה. פרשת נוח. אלה תולדות נוח. נוח איש צדיק תמים היה בדורותיו, את האלוהים התהלך נוח. 13 מילים פותחות את הפרשה, מתוכן שלוש פעמים חוזרת המילה נוח. האם אפשר היה לחסוך איזה נוח אחד? למשל אם היה כתוב, נוח איש צדיק תמים היה בדורותיו, את האלוהים הוא עבד? לא. כאן באמת תמון סוד גדול. כל הדמויות החשובות של התורה, אנחנו יודעים איך קיבלו את שמן. משה כי משו אותו מן המים, יעקב כי אחז בעקב אחיו, יצחק כי אמו צחקה, רק על נוח, אין נימוק באמת משכנע למה קראו לו נוח. לשם כך בא הפסוק המיותר לכאורה, את האלוהים מתהלך נוח. מכל מה שציווה אותו אלוהים, הוא עשה רק מה שנוח. ואם אתם חושבים שאין לו ממשיכים בני ימינו, יש ויש. ישנו סיפור על שני יהודים שעומדים בפתח של בית הכנסת, מחכים שיגיע מניין. אף אחד לא בא. בסוף אחד אומר לשני, אתה יודע מה? בוא נספור כמה אנחנו. אני ואתה זה שניים. אתה ואני זה עוד שניים, זה ארבע. אנחנו שנינו, זה עוד שניים, זה שש. אם אתה תספור גם לך יוצא שש. שש ועוד שש, 12, שניים מיותרים, בוא נלך הביתה. על אדם כזה נאמר, את האלוהים יתהלך נוח. פרשת ויירא. ויירא אל אדוני באלוני ממרא, והוא יושב פתח האוהל כחום היום, וירא והנה שלושה אנשים ניצבים עליו, ויקום וישתחו ארצה, ויאמר אדוני, אם נמצאתי חן בעיניך, אל נא תעבור מעל עבדיך. אברהם אבינו ראה שלושה אנשים, והוא פונה אליהם בלשון יחיד, אדוני, אם נמצאתי חן בעיניך, אל נא תעבור מעל עבדיך. ואדוני אלוהינו אדוני אחד, אבל שם היו שלושה. ועל כך באו איתנו חשבון חכמי הנוצרים, שאמרו כי אותו אל שנגלה לאברהם באלוני ממרא, היה שלוש ישויות, האב, הבן ורוח הקודש, וגרמו לנו צרות רבות. ובימי הביניים נערכו ויכוחים פומביים גדולים בין חכמי היהודים לחכמי הנוצרים על פירוש התורה, ובאחד מאותם ויכוחים ישב רב מול כומר, והכומר פתח ואמר, במקורות שלכם של היהודים כתוב שכאשר משה רבינו קיבל את התורה הוא עלה לשמיים ושהה שם 40 יום ו-40 לילה. עכשיו משה רבינו הוא לא מלאך ולא שרף, הוא בן אדם, בשר ודם כמוני וכמוך, ויש לו צרכים של בן אדם. והשאלה שאני רוצה לשאול אותך, איפה באותם 40 יום ו-40 לילה עשה משה רבינו את צרכיו? יהודי חשב וחשב ובסוף אמר, אתה יודע מה, כמה שאני לא נובר בזיכרוני, חכמינו בכלל לא עסקו בשאלה הזאת, ואתה ניצחת בוויכוח. אבל אני בטוח שגם אצלכם אצל הנוצרים, יש שאלות שאין להם תשובה. אמר לו הכומר, אתה יכול לשאול מה שאתה רוצה. שאל אותו, כאשר אחד מכם חוטא חטא, איך הוא יכול לחפר עליו? הוא אומר, הוא הולך לכומר, מתוודה בפניו, הכומר לוקח על עצמו את החטא, והאיש זך וטהור. שאל אותו, מה עושה הכומר עם החטא שרובץ עליו? אמר, הכומר מעביר את זה לבישוף. שאל אותו, ומה עושה הבישוף? אמר, הבישוף מעביר את זה לארכי בישוף.
שאל אותו, מה עושה הארכיבישוף? אמר לו, כל הארכיבישופים של העולם אוספים את כל החטאים ומעבירים אותם אל הכס הקדוש, אל האפיפיור ברומא. שאלת היהודים, מה עושה האפיפיור עם כל החטאים שרובצים עליו? אמר לו, האפיפיור מעביר אותם לאלוהים, ואלוהים סולח לכולם. שאלת, איך הוא מעביר אותם לאלוהים? אמר, יש צינור, שלם מהאפיפיור לאלוהים, שם הוא שולח את החטאים. אמר ליהודי, בצינור הזה ישתמש משה רבינו. עכשיו נשאלת השאלה, לשמה באמת באו שלושת המלאכים? הם באו לבשר לאברהם, כי בעוד שנה בדיוק, כעת חיה, יוולד לשרה בן. אברהם ושרה פורצים בצחוק גדול, ואפילו התורה לא מאמינה שזה יקרה. וכותבת, ואברהם ושרה זקנים באים בימים, חדל להיות לשרה אורח כנשים. עכשיו, אם נקרא את הפסוק הזה כפשוטו, באמת איך בן אדם בן 100 ואישה בת 90 יביאו ילד לעולם? אך פירוש הפסוק לגמרי אחר. הם שמרו על נעורי נצח. זקנים באים בימים, זה זקנים שבאים לים כל בוקר. שנאמר, מי האיש החפץ חיים אוהב ימים. ואכן באותו דור, היו שערות של גמלים, מביאות את הזקנים מכל קצות הארץ להתרחץ בים, והזקנים שהמשיכו דור אחרי דור ללכת על העקבות שהשאירו הגמלים, זכו לכינוי גמלאים. שמחת תורה! ישנם ימים ללא מרגוע, אדם לא אמצא מנחמה, ומוכרחה אני לנגוע בעשבים, באדמה, לפסוע באותה הדרך, בתוך פריחת הקרקומים, ולהיות כל כך אחרת, ולפרוח בגשמים. אתם איתי, רק תפילה שש, ותראה לי שוב את משעולי, אוי לי, אלי, שהשמש תעבור עליי ותיקח אותי אל המסע. האם אמצא את כל היופי, האהבה הנושנה, אשר הייתה שם כשעזבתי, את אהבתי פעם ראשונה. השיר הזה, מכל השירים שכתבתי, הוא השיר היחידי שיש לו שני שמות. בביצוע המקורי של ירדן הארזי הוא נקרא שהשמש תעבור עליי. בביצוע של זמר החרדי אברהם פריד הוא נקרא רק תפילה. אם תיכנסו ליוטיוב תראו שהשיר הזה מופיע תחת שני שמות שונים. בביצוע של ירדן הארזי יש לו בערך 400 אלף כניסות. בביצוע של אברהם פריד יש לו 3 מיליון כניסות. ולמה החרדים כל כך אימצו את השיר הזה? קודם כל הוא נקרא רק תפילה. שנית הוא באמת תפילה. תפילה שלא כתובה בסידור התפילות, אבל כל בן אדם יכול לחבר תפילות כרצונו. מאיפה אני יודע את זה? מספר שאני כתבתי. הספר נקרא על ברכי אבות, פירוש מרענן למסכת אבות, ומתוכו אני אקרא לכם את המשנה הקצרצרה, שבאמת עוסקת בתפילה. רבי שמעון אומר, הווה זהיר בקריאת שמע ובתפילה, וכשאתה מתפלל, אל תעשה תפילתך קבע, אלא רחמים ותחנונים לפני המקום ברוך הוא. את המשפט הזה אפשר לפרש בשתי צורות. אל תעשה תפילתך קבע, אל תתפלל כל יום באותה צורה. תכניס לתפילה את רגשותיך, רחמים ותחנונים. אפשר לפרש פירוש שני, אל תתפלל רק את תפילות הקבע. כשאתה רוצה באמת לבקש משהו מאלוהים, תגיד את זה במילים שלך. ואביא לכם מהמסורת היהודית את שתי האפשרויות. הסיפור הראשון מספר על יהודי שאשתו לא עלינו הלכה לעולמה, ולפני שהלוויה יוצאת, שואל אותו איש החברה קדישא, תגיד לי, איזה אל מלא רחמים אתה רוצה שאני אגיד לעילוי נשמתה? אז הוא אומר לו, מה זאת אומרת איזה אל מלא רחמים? יש רק אל מלא רחמים אחד. אז הוא אומר לו, יש שני אל מלא רחמים. יש אל מלא רחמים בעיניים פתוחות, ואל מלא רחמים בעיניים סגורות. שואל אותו, מה ההבדל? הוא אומר, תשמע, אל מלא רחמים בעיניים סגורות,
גורם התרגשות הרבה יותר גדולה לקהל, אבל הוא גם עולה קצת יותר כסף. אל מלא רחמים בעיניים פתוחות עולה 100 שקל, אל מלא רחמים בעיניים סגורות עולה 1,000 שקל. אמר האיש, אתה יודע מה? לא כל יום אשתי מתה. שיהיה בעיניים סגורות. רצים אליו החברים שלו ואומרים, מה אתה השתגעת? זו אותה תפילה. מה אכפת לך, עיניים פתוחות, עיניים סגורות? הוא אומר, עד שיפתח את העיניים, כבר לא ימצא אותי שם. הפירוש השני, אל תעשה תפילתך קבע, אל תתפלל רק את תפילות הקבע. ולצורך זה אני אביא לכם דוגמה של אחת מתפילות הקבע שכולנו מכירים, גם הדתיים וגם החילונים, תפילת הדרך. החילונים מכירים את זה מנתב"ג. יהי רצון מלפניך, אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו, שתוליכנו לשלום ותצעידנו לשלום, ותשמחנו לשלום ותדריכנו לשלום, ותגיענו למחוז חפצנו לחיים ולשמחה ולשלום, ותצילנו מכף כל אויב ועורב, וליסטים וחיות רעות בדרך. זאת תפילת הדרך. אגב, ישנו סיפור על יהודי ששכח להגיד תפילת הדרך, ואכן עונשו לא איחר לבוא. כמו שהוא הולך בדרך, פתאום עומד מולו אריה, דורס, משחרר לטרף. האיש מהר מהר מוציא מכיסו ספר תהילים, הוא מתחיל להתפלל. והנה הורה, גם אריה מוציא ספר מתפלל. שואל אותו, למי אתה מתפלל? הוא אומר, אני לא מתפלל, אני מברך ברכת המזון. ואכן עם ישראל, שהיה כל ימיו עם נודד, ועבר בדרכים מסוכנות מארץ לארץ ומעיר לעיר, היה באמת זקוק לתפילת הדרך. אבל עם ישראל בימינו, שיושב לבטח על אדמתו, זקוק לתפילה אחרת לגמרי. תפילת החנייה. ולתפילה הזאת אני מביא טיוטה ראשונה בספר. יריבון עלם ועל מיה, בראת עולמך בחוכמה ובתבונה, נתת לאדם ידיים לאחוז בהגה, רגליים להאיץ ולבלום, עיניים לעקיפה בטוחה, ואוזניים להאזין לווייז, תן לו חניה בשבוע הביתה. כל החניות שבעולם אתה בראת אותן, אתה הגית אותן, ואתה פיזרת אותן בעולמך בחסד וברחמים, למען יוכל האדם בשובו לביתו למצוא נחלה קטנה של 5 פסים כחולים ולבנים שתהיה פנויה לקבל שווים. הרי על שמך נקראה פיסת ארץ זו חניה, שהיא נקודת החן של יה. ונאמר ויסעו ויחנו, ונאמר עיר בדוד חנה, כמו שעשית לאבותינו, עשה גם לנו. המצא לנו חניה נכונה, שלא יחמדו הזרים, ופקח עליה עין לשומרה מכל פקח וכל עורב ואויב וליסטים וחיות רעות שכולן חושקות בה. אבינו מלכנו, חננו. יורם תהרלב. כשעדו הפילום לאותו תקופות ויקטטו בארץ האבות, בקדחת חלופות וחמסים סבלו פה, אבל משהו לחש בלבבות. אתם רואים זה טוב, הם כבר דרך חזרה, הם כבר דרך חזרה, על סוסים עפו עם חרב מתנקל, לגרש כל מתנקש ומתנקל, ברחובות ובגדרה, בפתח תקווה בחדרה, הם קראו לפלסטינה ישראל. אם זה טוב, הם כבר דרך חזרה, הם כבר דרך חזרה, והיום כבר לא יודעים מה טוב מה רע. לא נראה כמו שנראה, את הגלגל שוב לא נחזירה, בואו לפחות נשירה, כי כולנו יחד באותה סירה. אם זה טוב ואם זה רע, אין כבר דרך חזרה, אין כבר דרך חזרה.
עופר כץ. יורם טרלב, תודה רבה. תודה לרונן שהזמין אותנו לחנוך את הספרייה המדהימה שלכם. טוב, לקראת פורים אני אספר לכם משהו, אני אספר לכם לקראת פורים משהו שאנחנו לא מסולא עושים בדרך כלל בתוכנית, אבל מכיוון שאתם קהל מאוד אינטליגנטי, אנחנו הייתי מחוקות נתקלים בקהל כל כך אינטליגנטי, רק כשאנחנו מופיעים. אז אני אספר לכם עוד סיפור אחד שהוא קשור לפורים, והוא בעצם שיפוץ של מגילת אסתר. ויהי בימי אחשוורוש, הוא אחשוורוש המולך מהודו ועד כוש, 27, זה בינתיים לא אני כתבתי. אומר המדינה, בימים ההם, כשבת המלך אחשוורוש על כיסא מלכותו, אשר בשושן הבירה, בשנת 3 למולכו, עשה משתה לכל שריו ועבדיו. וכתוב ליבם ביין, והצחוק עד לב שמיים, המזון כל לב פותח, בטוב טעם וטוב ריח, ושרי המדינות הזהירו למארח, כל נפלא אתה טורח, כל נפלא מה שקורה, אך די אכלנו, די שתינו, די שפחות יפות ראינו, וטעמנו וניסינו, ועשינו מה רצינו, והכרנו את הפרסים, גם המליאנים, גם הארסים, פה ושם לקחנו שחטה, אך דבר אחד שכחת, להראות את האישה היפה אשר הבטחת. ויאמר להם המלך אלופי וידידיי, בני פרס ובני מדי, לכלימתי ולבושתי, איך שכחתי את אשתי, את ושתי שלי ושתי. ויפקוד על סריסו, שמו נו בולז, בעברית בל אשח, רוץ מהר והביאנה בפקודת השח, ויודע אתה מה, הביאנה הרומה, שיראו כל ידידיי את חסדו של אל שדי, ויבינו מתארחי, בשביל מה אנוכי חי, ויודו כי יש לי טעם גם מתחת למדי. הסריס אל המלכה בשפוף ומתחטא ובקושי התבטא, ויאמר ציווה המלך כי תבואי למשתה, ותצחק ושתי בקול, בחייך אני מתה, ונזכר גם בי לפתע, מה קרה לו, מה הקטע? חצי שנה הם חוגגים, מתענגים בתענוגים, ועכשיו מחמל ליבי, פתע הוא נזכר גם בי, לך אמור לו, לא נראה לי, לא מתאים לי ולא בא לי. הסריס את חמתה וקצפה לאט הרגיע, עד אשר היא נעתרה, ואמרה, נו טוב, אגיע. אך לרגע אתבושש, כי עליי להתאפר, ועליי להתלבש. ויאמר לה הסריס, וליבו כבר השתפן לו, וכולו רעוד רעד, ושקשקו לו מה שאין לו. ויאמר, לא צריך עוד מלכותך, אל תטריכי את עצמך, לא צריך להתלבש. כי מלכי הרם ציווה, שתבואי עירומה, כמו שאת, בלבוש חווה. ותצעק ושתי בזעמו ירד מהפסים, עירומה אני אופיע לפני כל האפסים, עירומה אני אופיע שיוכלו עורכי הכתר להציץ לי על הגוף ממרחק של סנטימטר, ותהיה להם שמחה בין הפופיק לקטטר, לך אמור לו לא מתחשק לי, ואמא למלך טוב שינשק לי. ויבוא אז הסריס אל המלך במסיבו, ויאמר בחיל ורעד, מסרבת היא לבוא. מסרבת? הכוכבת? לפקודה של בעלה? זהו זה. הסוף שלה, היא תעוף כמו פורפרה, המטומטמת החולרה. הנה פקודתי אליך, רוץ כחץ, אמור לפרחה, כי יותר אין המלכה. לא של הודו, לא של קוש, היא מודחת הפוסטמה, בלי איסוס ובלי דילמה, שתלך לה הבהמה, ותוסיף גם קוש אמ-אמה. כך נכשל אז ניסיונה, וסונקה ממכונה פמיניסטית ראשונה. במקומה עלתה אסתר, בת עמנו הנבונה, שהייתה שם במקום ובשעה הנכונה, ולמען בני עמה נתנה למלך את דודים, והיא מגש הכסף שעליו לנו ניתנה מדינת היהודים.
יורם תעלה. אם זה טוב, אם זה רע, אין כבר דרך חזרה, אין כבר דרך חזרה. במקרה שלנו יש כבר דרך חזרה. עוד דרך ארוכה לפני, תודה רבה לכם. תודה רבה.